שלום, איזה כיף שחזרתם אלינו. מהפכת הדיגיטל עושה לנו טוב בהרבה תחומים, גם בתחום השירותים לאזרח, שהיום הופכים יותר ויותר פשוטים, נגישים וקלים לשימוש בזכות אתרי האינטרנט והאפליקציות. היום נכיר את אתר ואפליקציית הביטוח הלאומי, ונתמקד באתר השירות האישי. אתר הביטוח הלאומי מכיל הרבה מאוד מידע, כלים ושירותים שניתן לצרוך מרחוק, בקלות ובבטחה. בואו ניכנס לאתר הביטוח הלאומי באינטרנט. אם נרצה, נוכל גם להוריד את האפליקציה למכשיר הנייד. בואו נראה מה יש לנו שם. יש כאן הרבה מאוד מידע, כלים ושירותים שכדאי לנו להכיר. הפעם נתמקד באפשרויות סניפים, תשלומים ושירות אישי. באפשרות סניפים נוכל למצוא מידע על סניפים שונים של הביטוח הלאומי לפי אזור גיאוגרפי. נוכל לאתר סניף, כתובת, מספר טלפון, שעות פעילות וגם להזמין תור מראש כדי לחסוך לעצמנו המתנה מיותרת. באפשרות תשלומים נוכל למצוא מידע, למלא טפסים, לעדכן פרטים וכמובן לבצע תשלומים באופן מקוון, בצורה יעילה ובטוחה. בנושאים שונים המתנהלים על ידי הביטוח הלאומי וכמובן השירות האישי. באזור זה מרכז עבורכם הביטוח הלאומי את המידע האישי שלכם, יתרה בתשלומי הביטוח ומידע על החזרים, חובות או קצבאות ומידע אישי נוסף. האזור מוגן בקוד משתמש אישי ובסיסמה. אם קוד המשתמש והסיסמה ידועים לכם, כאן תוכלו לבצע כניסה. זה המקום להזכיר שהשירות האישי זמין לכם גם באתר וגם באפליקציה. שכחתם סיסמה או קוד משתמש? כאן ניתן לשחזר אותם באמצעות מייל או מסרון, וזאת בתנאי שאתם כבר רשומים לאתר השירות האישי. טרם נרשמתם? גם את זה אפשר לסדר. אם יש לכם כתובת מייל פעילה, אתם יכולים להזין אותה במערכת ולקבל דרכה קישור לביצוע הזדהות. אם ההזדהות מוצלחת, תקבלו בסופה את פרטי הזיהוי האישיים שלכם במסרון או במייל. לא הצלחתם? לא נורא. לשירותכם מוקד טלפוני לבירורים ולתמיכה טכנית. התקשרו למוקד ותקבלו סיוע בתהליך ההרשמה וההזדהות. אל תחכו. היכנסו לאתר הביטוח הלאומי או הורידו את האפליקציה ותתחברו למידע האישי שלכם. בדקו זכאותכם בנושאים שונים, הגישו בקשות בצורה פשוטה ויעילה ופנו לקבלת שירות באמצעים המקוונים, בלי לצאת מהבית ובלי להמתין בתור. בהצלחה!